זה שאתה מרוגש. אני לא. לא, חלמת על זה 8 שנים, אל תשקר. לא חלמתי, זה היה סיוט. זה שאני מתפשר על חשבון המשפחה, זה יש מחיר, מחיר כבד מאוד. זה לא טעים, אני לא יודע מה עשית פרוש. This is no good. זה no good. It's not good enough. זה גם סביבות ה-14-15 מיליון שקל. שלם לחובות ספקים, זה מה שיש לנו. מה יגידו המבקרים, ומה יגידו הקולגות, ומה יגידו החברים. ואתה שואל את עצמך, למה הייתי צריך את זה? סרוויס ראשון שלנו. היום זה המבחן האמיתי. ההורים שלי מקהל קשה. יש פה מקום לשיפורים. תמיד אפשר להיות יותר יסוד. הייתי בטוח שזה יהיה קצת יותר קל. זה קשה. המסעדה הטובה בישראל, בשבוע הבא, ב-YES דוקו וב-YES ויודי. Do exactly as I say, and you will not know death. Police discovered a mass suicide in Santa Fe. 39 bodies have been found. They will be picked up by a UFO, and they will be leaving this earth forever. Is this a cult? Yes, it is. It's the cult of cults. השער לגן עדן, אין כל הכתות. חמישי ב-10, ב-YES דוקו וב-YES VOD.